אנחנו ידד את העץ, עושים פה כל מה שבא לנו, זה העולם שלנו, העולם שלנו. היי אלברט. עצור, בדיקה שגרתית? שמתי דאודורנט, זה אסור? אני רק בודק שאתה לא עובר על החוק. אתה חושב שאני מעשן? אני יודע, חסרים פושטקים בגילך שמעשנים? מה זה פושטקים? אנשים שמעשנים ופורעים חוק. תגיד לי, שחר התחיל לעשן? שחר? השתגעת? צודק, אז מי מעשן פה, אה? מי מעשן בחורשה? רומי? צוף? מי מעשן? אלברט, אנחנו לא פושטקים, אולי מישהו עבר וישן פה. לא, לא, לא. תריח, זה ריח של עשן קבוע כזה, לא ריח של עשן שבא והולך. אם זה לא אחד מכם, יש לזה רק הסבר אחד. קלילה. אם היא עוברת על החוק, היא תמצא את עצמה מחוץ לחורשה. כאן לא יעשנו. הוא יעיף אותה? זה מה שהוא אמר, ואת מכירה את אלברט. כדי שתלכי לתלילה ותגידי לה להפסיק לעשן, ועכשיו. אבל תלילה לא מעשנת. היא ישנה פעם, אבל היא הפסיקה. בטוחה? בום שקלקלקה. תלילה! היי רומי, דניאל, מה קורה? תלילה, אני לא מאמינה שחזרת לעשן. אני ממש לא חזרתי לעשן, מה את מדברת? מה, בגלל שיש פה עשן? זה מצחיקה, זה לא עשן של סיגרת, זה עשן של קטורת. יש פה ריח של סיגריות. כי זה קטורת בריח של סיגריות, זה חדש, טוב, אה? שמעת על החוק החדש של אלברט? אלברט, מה אכפת לי מאלברט והחוקים שלו? אז כדאי מאוד שיהיה לך אכפת, כי אלברט לא מסכים שישנו בחורשה שלו. אני לא מעשנת, אומרים לכם. כן? אז מה זה? זה בטח, עושה קטע, בטח אחד הנגנים שבא להקליט כאן, השאיר את זה כאן. בתוך הכיס שלך? הוא בטח עבר פה וזה פשוט נפל לי לתוך הכיס. כן, וזה? מה זה? זה? סיפור מצחיק. אני אתמול הלכתי להסתפר בדיוק, והספר שלי הוא כזה, לא? אז הוא ישן ולא היה לו איפה להניח את הסיגר בזמן שהוא גזל לי את השיער. אז מה שהוא עשה, אוקיי, חזרתי לעשן. תלילה, אם אלברט ידע מזה, הוא יעיף אותך מפה. תלילה, את מפסיקה לעשן וזהו. אני ניסיתי להפסיק לעשן המון פעמים, אני לא מצליחה, אין לי אופי, מה אני אעשה? מה שאת צריכה זה דוגמה אישית. בדיוק, דוגמה אישית. ממי? ממך. ממני? איך ממני? יש לי משימה בשביל שניכם. תלילה, את מפסיקה לעשן, ודניאל, אתה מפסיק לאכול ציפורניים. רומי, אני לא אוכל ציפורניים. דניאל, תראה לי את הידיים שלך. למה? דניאל, תראה לי את הידיים שלך עכשיו. אוקיי, נו בסדר, נפסיק לאכול. אפשר לחשוב. מעולה, יש לכם שבוע ואני מפקחת עליכם. תלילה, את מפסיקה עם הסיגריות. דניאל, אתה מפסיק לאכול ציפורניים. כוח רצון, חברים. כוח רצון. כוח רצון. דניאל, איפה הציפורניים שלך? זאת, והייתה עוד אחת, הנה, אחרונה חביבה, זאת. זהו, אין יותר סיגרות. גם אם אני רוצה לעשן, ואני ממש לא רוצה לעשן, אין לי מה לעשן. תודה, רומי. בהצלחה, תלילה. כוח רצון. אני רק אלך לרוקן את הפח. תלילה? כוח רצון, תלילה. כוח רצון. כוח רצון. אלברט. תלילה. מה זה, קנית גליים מתכות? מתכות? מה פתאום? המילה האחרונה בתחום גלאי העשן, הסמוקולטור 2000. הזמנתי אותו משוודיה. שוודיה? מה אתה הולך למצוא איתו, מדורות? מדורות אנושיות. לסמוקולטור יש יכולת לזהות זכר הקל שבקלים לעישון. שימי לב, אני אינני מעשן, ולכן הסמוקולטור הוא לא מצפצף. ואילו את, כפי שיראה מיד הסמוקולטור, את... כן, אני, מה איתי? הסמוקולטור כנראה עדיין לא התרגל לעובדה שהוא בארץ, הוא עוד חושב שהוא בשוודיה, אבל לא לאורך זמן, לא לאורך זמן, כי אנחנו עוקבים אחרייך, תלילה, אני והסמוקולטור שלי.
דניאל. היי, טלילה. היי. מה שלומך? מעולה, מעולה. לא נגעתי בציפורני כבר 3 ימים. יופי. קל לך עם זה? כן, מי חושב על זה בכלל? איך הולך לך עם הזה? לי? ממש, כאילו... ממש גיהנום. אני לא יכולה להפסיק לחשוב על סיגריות. גם זמן אני רוצה רק לעשן. אני היום בבוקר כמעט ישנתי מקל של אוזניים, ועכשיו אלברט רודף אחריי עם הסמוקולטור שלו. עם מה? עזוב, משהו משוודיה. בכל מקרה, מזל שיש לי אותך. תודה, דניאל. אין בעד מה, אני יכולה לספר לך משהו? בטח, תמיד. גם אני לא עומד בזה, טלילה, אני לא עומד בזה, אני פשוט לא יכול יותר, אני חייבת ציפורן של סרט, משהו! לא, דניאל, אסור לך להישבר, אסור לך, בשבילי. נו, מה את חושבת? אני לא רוצה לא רק בשבילך, גם בשבילי, אני פשוט לא מסוגל, אין לי אופי. דניאל, אתה רוצה שאלברט יעיף אותי מפה? ברור שלא, טלילה, ברור שלא, את יודעת את זה, אבל מה זה קשור אליי? אין חוק נגד אכילת ציפורניים בחורשה. חכה, בינתיים, לך תדע מה אלברט מתכנן, וחוץ מזה, רומי אמרה שאתה תהיה דוגמה שלי. אין לא דוגמה טובה. דניאל, אתה יכול לעשות את זה. כוח רצון. כוח רצון. דניאל, תראה, יש לך אפילו התחלה של ציפורן פה. שלום לך, חמודה. לא. לק, אמא שלי ניסתה. לא הצליח. אכלתי את הלק. המשחה המגילה הזאת? מה רע? לא כל כך מגעילה. אבא שלי שם לי את זה על האצבעות ודווקא היה לי די טעים. כפפות! זה דווקא עזר. נו? עד שהורדתי אותן. אז אולי, זה יעזור. איך בדיוק זה יעזור? אאו! היי! אאו! אאו! בכלל לא התכוונתי לאכול, נו! די, נהנית מזה? גריפן דה סמוקולטור ולן דה בטריה פון דה סולולקה. זה בדיוק מה שעשיתי, למה זה לא עובד? תסתכל על הידיים שלי. מה קרה? למה הידיים שלך כל כך אדומות? היתושים חזרו לחורשה. לא, אתה לא מבין? אני היתוש פה. כל בגלל שאתה לא מרשה לטלילה לעשן. מה הקשר בין היתושים לטלילה? כוח רצון, זה הקשר. לא ידעתי שליתושים יש כוח רצון. לא ליתושים, לטלילה. ואין לה. וגם לי. אני אמור להשתמש לדוגמה, אבל אני פשוט לא מצליח, אני לא מסוגל, אלברט. בבקשה, תן לה לעשן סיגריה אחת, כדי שאני אוכל לאכול ציפורני קטנה בשקט. בבקשה, סיגריה אחת. לתת לטלילה לעשן בשום אופן. חוק זה חוק. אז תשנה קצת את החוק שלך. אתה חושב שאני סתם חוקקתי את החוק? הסיגריות אינן בריאות. אפילו סיגריה אחת יכולה להזיק. אתה חושב שאני חוקקתי את החוק משום שאני רשע ומרושע. לא, אני עושה זאת מתוך דאגה לבריאותה של הגברת. אתה דואג לטלילה? אולבן פום ציק וולגן? מה זאת אומרת דואג לה? זה מה שהוא אמר. אתה בטוח שהוא אמר טלילה. 1,000,000%, וגם אותי זה הפתיע. אלברט דואג לך. זהו, אין יותר סיגריות. בטוח? אם אלברט דואג לי, אז העולם בטח ישתגע, ואם העולם משתגע, אני מפסיקה לעשן. כל הכבוד, טלילה, אני ממש גאה בך. רגע, זאת אומרת שאני יכול לחזור לאכול ציפורניים? אם אתה רוצה. מה זאת אומרת אם אני רוצה? חבל, כי הבאנו לך מתנה לכבוד זה שהפסקת. מתנה? איזה מתנה? זה משהו שאני מצאתי ורומי ואני שיפצנו ביחד, אבל עזוב, אתה לא תוכל להשתמש בה. טוב, לפחות תראו לי מה זה. יואו! יפה, נכון? חשבתי ללמד אותך לנגן עליה, אבל עזוב, אתה לא תוכל לנגן עליה מה שאתה רוצה בלי ציפורניים. אני אביא לך משהו אחר. אולי חליל? לחליל לא צריך ציפורניים, נכון? נכון, גם לקרן יער לא. תביא שנייה. אני יכולה ללמד אותך כל מיני סוגים שונים של פריטות. טוב, היום לא אכלתי ציפורניים בכלל. אולי עוד יש לי סיכוי? טלילה? בוא, שיעור ראשון. רגע, מה זה? יש פה משהו. מה זה? זה מזמן, תקופה שעוד ישנתי. יאללה.
כאן? כן, בדיוק. עכשיו בוא ננסה את הפריטה. מצוין! בכל פעם שאני מנסה ולא מצליח לי, שאני ממש רוצה אבל זה מפחיד אותי, אם אני מתרגש ואני לא כל כך בטוח, ואם אין לי אומץ ואני פשוט רוצה לברוח, אז אני עושה את הטריק שלי וזה פשוט מצליח לי, זה כמו קסם אבל אמיתי, מפעיל את הכוחות שלי, ופתאום כלום לא קשה ואין כמוני מרוצה, אני יכול לעשות את כל מה שאני רוצה, ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, עוצם את העיניים ונושם עמוק כמוך, כן ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, מנער את הידיים והלב מתחיל לדפוק, 1, 2, 3 והנה זה מגיע, 1, 2, 3 והנה זה מגיע, כשאני מנסה משהו חדש שלא עשיתי אף פעם, כמו להרכיב מטוס מ1,000 חלקים או להכניס אבנים בים, אני חושב שלא אצליח אז למה לנסות, אם יש משהו שאני שונא זה להתאפס בטעויות, אפילו שאומרים לי תנסה מקסימום זה לא יצא, אני פשוט אומר אני לא רוצה, לא אני לא רוצה, ואם אני מחליט לעשות את הטריק שלי אז פתאום הכל שונה, אני יכול להיקבל על כל מה שקורה, ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, עוצם את העיניים ושם ארוך כמוך, כן ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, מנער את הידיים והלב מתחיל לדפוק, 1, 2, 3 והנה זה מגיע, 1, 2, 3 והנה זה מגיע, כשאני רוצה לדבר עם מישהו זר ואני מתבייש, אם אני צריך לפנות אל המורה ואני קצת חושש, אז אני שולף את הטריק שלי ככה בלי להשוויץ, ופתאום אני הופך לילד הכי אמיץ, אני בטוח בעצמי ולא מפחד לנסות, תראו אותי עכשיו עושה הכל בלי שום בעיות, ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, עוצם את העיניים ונושם עמוק כמוך, ככה זה מצליח לי, זה בזכות הטריק שלי, מנער את הידיים והלב מתחיל לדפוק, 1, 2, 3 והנה זה מגיע, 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 אם אני אגלה את הטריק שלי לאחרים הוא בכלל לא יעבוד, לכן אני שומר עליו אצלי בסוד. אני אומרת לך, הוא לא יצפצף המכשיר השוודי שלך. אני הייתי צריך לקנות את המכשיר האוסטרי. גם האוסטרי לא היה מצפצף, כי אני הפסקתי לעשן. ודרך אגב, אלברט, אני שמעתי שאתה דואג לי. אני דואג? אני לא דואג. מה פתאום דואג? אני לא דואג ולא דואג לך. אני דואג לחורשה, ואת נמצאת בתוך החורשה, אז יצא שאני דואג. לא דואג, ובטח שלא לך. דואג. אתה דואג לי.